going to introduce our second speaker, Professor Shaul Stampfer, who taught for many years at the Department of Jewish History at the Hebrew University in Jerusalem, and from which he recently retired. And I think we're all here very familiar with his rich work on Eastern Europe, his study of the village and yeshiva, social history, migration, family, gender, education, and his work on the census of 1764. Please, Lolidog, Hatsa'a, or Sicha B'Ivrit, about Mila B'Anglit. Come on, Mila B'Anglit. This talk will be in Hebrew. Now, for those people who do not understand Hebrew, or for whom it would be convenient to pretend that you don't understand Hebrew, you're welcome to take a break. My email address is very simple. It's stampfer@gmail.com. I have another address, but this is the simplest. You can write me a letter and I'll be happy to send you the text, and then you can sit at home quietly and read the text in English. But if you're going to stay in the room, it's going to be in Hebrew. התלבטתי באיזו שפה לדבר בכנס הזה, ועכשיו נזכרתי למה החלטתי לדבר בעברית. סיבה היא פשוטה מאוד. פגשתי את משה לפני הרבה שנים בכנס תנועת נוער, ותסתכלו עליי, תבינו שזה היה באמת לפני הרבה שנים. ובאותו כנס דיברתי, הייתי מועמד לתפקיד, דיברתי בעברית מול הקהל. ומשה התרשם והצביע עבורי. ואם העברית עבדה אז, אז אולי העברית תעבוד גם עכשיו. עכשיו, אני מדבר קצת במידה של לחץ. התלבטתי אם לדבר ביום הראשון של הכנס או ביום השני, שמשה חבר וגרשון חבר. וחשבתי אולי אני אציע לדבר פעמיים, אבל זה מוגזם. אז אמרתי, אני אדבר בחלק של משה, משום שאז אני אסיים מהר ואז אוכל לענות מהמשך. אבל לא ידעתי שלא רק שמשה יהיה כאן, אלא גם חנה פה וגם אדם פה, וזה קצת מלחיץ, אבל החלטתי. אז אני שמח לדבר ואני אשמח מאוד לקבל הערות. עכשיו, הנושא של השיחה או ההרצאה שלי הוא היהודים כסוחרים בחפצים גנובים בפולין בתקופה, ראשית התקופה החדשה וגם קצת מעבר לזה. אז אני רוצה באמת לדבר על התופעה, ואם כי הניסוח כפי שנראה הוא טיפה בעייתי, סוחרים בחפצים גנובים. בפולנית יש מונח קולע לזה, פאסר בגרמנית זה הלריי, באנגלית קוראים לזה פנס. מעניין שבעברית אין מונח מיוחד לתופעה, וכפי שאני אראה, יש אולי סיבות לכך. אבל ראשית כל אני צריך לציין שהתופעה היא ידועה ומוכרת. כבר בפריבילגיה של וולסלב ב-1264 מזכירים שאם מוצאים אצל יהודי חפץ שנגנב מנוצרי, היהודי צריך להישבע שהוא קיבל את החפץ בתום לב, שהוא קנה ושילם עבורו, ואם כן הוא גם צריך להגיד כמה הוא שילם עבור החפץ, ופלא פלאים כנראה שהאמינו למה שהיהודי הצהיר, ואז הנוצרי צריך לשלם ליהודי, לפצות אותו על ההוצאות שלו, ואם הוא משלם הוא יכול לקחת את החפץ שלו בחזרה.
כנראה שידעו פחות או יותר מה המחיר בשוק של חפצים גנובים, ויהודי לא יכול היה להצהיר שהוא שילם הון תועפות עבור החפץ הגנוב, הטענה צריכה להיות סבירה, ואם הטענה סבירה הוא מקבל החזר הוצאות והנוצרי מקבל את החפץ בחזרה. זה כבר ב-1264 וזה בעיה מספיק מוכרת שצריך לפרט. אם כי, ואני צריך לציין, בכלל הפריבילגיה של 1264 הוא עיבוד של פריבילגיה שניתנה כמה שנים לפניכם בווינה נוישטאט, כך שזה עיבוד של טקסט שעמד כדוגמה. מצד שני, זה לא היה העתקה עיוורת, היו שינויים, ואם זה לא היה רלוונטי לפולין, בולסלב היה יכול להשמיט את זה או לשנות את זה כפי שקרה עם סעיפים אחרים. ואכן ב-369 ידוע לנו שהיו תלונות על היהודים שדרכם עוברים סחורות שגנבו מהם, והתלוננו שגנבים נוצרים היו מסתובבים אצל היהודים והיו תופסים אותם אצל היהודים. אז תגידו, בכל זאת, 130 שנה, אין זכר בין הפריבילגיה לבולסלב לתלונה הזאת, והבעיה היא שבאמת אין לנו הרבה חומר כתוב. כמו שחנה זרמסקה אמרה, אנחנו עוסקים בפירורים מתקופה שהיא לא עשירה דיו בתיעוד. במחקר שנכתב על תקופה מאוחרת יותר, מה-16, מה-17, מרצ'ן קאמלר, הוא מצא חומר מעניין. הוא מצא בתיעודות של בתי משפט 130 מקרים של עיסוק או מסחר בחפצים גנובים, וגם כאן מצא תופעה מעניינת, מגדרית, והיום מגדר זה חשוב, אצל הסוחרים שהיו נשים, שהיו בערך שליש מהעוסקים בחפצים גנובים, היהודים היו המיעוט, רק 15% היהודיות, זה מעט. אבל בין הסוחרים הגבריים, שהם היו הרוב, שם כמעט 100% מהנאשמים היו יהודים. ניתן היה לבוא ולטעון, הפולנים היו אנטישמים, חיפשו את היהודים, אבל עובדה ש... חיפשו גם יהודיות שעסקו, חיפשו גם סוחרות, נשים שעסקו במסחר, ושם מצאו הרבה מאוד לא יהודים. אז זה לא עניין של, אני לא חושב שזה עניין של אנטישמיות, אני חושב שזה מציאות שבתחום של מסחר בחפצים גנובים, היהודים תפסו מקום בולט. מריה צ'זווה עסקה בנושא הזה, היא מצאה בדיוק אותה תוצאה, גם שם היא בתחום השנה היהודים בולטים. והשאלה עכשיו היא, מה זה חשוב? מה ניתן ללמוד מהתופעה הזאת? אז אני רוצה לשאול שתי שאלות. א', למה עסקו היהודים במסחר בחפצים גנובים? ושאלה שנייה, למה העיסוק הזה לא הופסק? וכפי שאני רוצה לטעון, אילו השלטונות רצו להפסיק את זה, זה היה אפשרי. אז ראשית כל, למה עסקו היהודים במסחר בחפצים גנובים? עכשיו, דבר ראשון זה שהם היו קרובים לתחום. מה זאת אומרת? יהודים עסקו הרבה במסחר בחפצים ביד שנייה. עכשיו, אם אתה מוכר חפצים יד שנייה, בגדים, כלי בית וכדומה, מישהו מביא לך חפץ, אומר, אני רוצה למכור את זה, מעיל משומש, לך תדע מאיפה המעיל הגיע. ויש לו אפילו סוס מיד שנולד, מלידה, סוס משומש. אבל הוא מביא, רוצה למכור את זה.
באופן טבעי, חלק מהדברים שקונים ביד שנייה, זה יהיה גנוב. מי שקונה באינטרנט מחשבים יד שנייה, לך תדעו מאיך זה הגיע לאינטרנט. אנחנו רוצים לחשוב שמישהו קנה מחשב חדש ואחרי יומיים החליט שהוא מוכר את המחשב. כתוב, תמים תהיה עם השם אלוהיך, איתו תהיה תמים, אבל באינטרנט אסור להיות תמים. יש הרבה דברים שמגיעים והקונה לא יכול לבדוק, והאמת, הקונה לא רוצה לבדוק. קונים במחיר טוב. אז אותו דבר, מי שעוסק בחפצים יד שנייה, מטבע הדברים, הרבה מהדברים יגיעו ממקום מפוקפק, ואם מישהו מגיע יום יום או שבוע שבוע, ויש לו עוד מעיל משומש ועוד מעיל משומש, עדיף לא לשאול שאלות, ואם לשאול שאלות, לשאול על המזג האוויר ועל הילדים. אבל מבינים שיש משהו כאן שהוא לא בסדר. אז זה דבר ראשון. כנ"ל, וזה אותו דבר לגבי העיסוק בהלוואות על פי פיקדון. מי שנותן הלוואה רוצה לקבל את הכסף בחזרה, הוא יודע שלעיתים קרובות הוא לא יקבל את הכסף בחזרה, לכן הוא דורש פיקדון. ואם הפיקדון נמצא עצמו, אותה שאלה עולה. מאיפה מגיע הפיקדון? מאיפה מגיע הטבעת או המצלמה? כמובן בימינו או המחשב. מאיפה זה הגיע? חלק מהמקרים זה באמת רכוש פרטי. אדם עני הוא לחוץ והוא נותן כפיקדון דבר שיקר לו. חלק מהמקרים אנשים גנבו ומעמידים פנים כאילו שזה שלהם. לוקחים הלוואה, את ההלוואה הם לא מחזירים. הכסף נשאר בידם או לקחו את הכסף ושתו או שיחקו קלפים. ומי שנתן את ההלוואה תקוע עם החפץ שקיבל כפיקדון עכשיו, הוא מוכר, וזה בעצם משמש כסוחר בחפץ שנגנב. וכמובן שלעיתים קרובות, שוב, אם מישהו בא שוב ושוב עם חפץ שהוא רוצה לתת כפיקדון להלוואה, אז המלווה מבין יפה שהוא עוסק בסחורה גנובה, אבל שוב, לא שואלים בהכרח הרבה שאלות. אכן היו מקרים שכן שאלו ועבדו בשיתוף פעולה, והכאילו מלווה אומר, שמע, אם תביא לי פיקדון, מחשב מודל זה וזה, או בלשון של התקופה, האם תביא לי מסמרים או פטישים, אז הלווה הבין יפה מה כדאי לגנוב כדי שהמלווה ימהר לתת הלוואה על פי הפיקדון הזה. אבל מי שרוצה לעשות בתחומים כאלה, חפצים יד שנייה או הלוואות עם פיקדון, בלית ברירה יצטרך להתמודד עם התחום הזה של חפצים גנובים. אני כחוקר מאוד רציני, פניתי למישהו שבאמת עוסק בהלוואות ומקבל פיקדונות בחוץ לארץ, ואמרתי לו, האם זאת בעיה? הוא אמר, תראה, אסור להיות תמים, מביאים סחורה, אתה לא יודע מאיפה זה בא, אתה מנסה קצת לבדוק כדי לעמוד בפני דרישות של החוק, אבל על האמת אי אפשר לבדוק. ושנית, על זה לא חשבתי, הוא אמר, שאול, שתדע לך שחלק גדול מאנשים שלוקחים הלוואות לא מחזירים. זאת בעיה תמידית. מי שחושב שהלוואות זה דרך המלך להיות עשיר, זה סיפור מסובך, משום שהרבה פעמים לא מחזירים הלוואות. אז אמרתי, מה עם הפיקדון? הוא אמר, תראה, את הפיקדון זה גם בעייתי. חלק מהפיקדונות, כשאתה בודק טוב טוב,
אתה רואה שהם, יש פגם או משהו שבור, או זה לא מה שזה אמור להיות, זה לא מקצוע יותר פשוט, והוא הציע לי להישאר באקדמיה ולא לנסות להיכנס לתחום שלו, הוא אמר שזה קשה. אז יש א' סיבות טובות ליהודים להיכנס לתחום הזה, ולאו דווקא משום שזה תחום או מקצוע כיפי ודרך קלה לעשות קופה ולהביא הרבה מאוד כסף. אבל היה דבר אחד שיהודים מאוד מאוד נזהרו לא לקבל כפיקדון, והתרחקו מזה כאש. סוס בבקשה, מעיל בבקשה, מספריים בבקשה. ממה פחדו היהודים? כלי קודש. כלי קודש, חפץ שנגנב מכנסייה, זה היה מסוכן. עכשיו, קרה לפעמים שתפסו יהודים שהחזיקו בחפצים גנובים, לא מכנסייה, והתחילו עם תביעות. במקרה כזה, בדרך כלל, הקהילה נכנסה לתמונה וניסו למצוא פשרה להגן על בני הקהילה שהסתבכו עם החוק. זה היה האינטרס של הקהילה שיהיו מינימום של סיבוכים. אבל אם יהודי החזיק בכלי כלים שנגנבו מכנסייה, קהילות היו מוכנות למסור את אותו אדם לשלטונות. משום שדבר כזה היה יכול בשנייה להביא לאלימות ולהחדת קהילה לתוצאות איומות מנקודת מבט של הציבור היהודי. ויהודים ידעו שעשו, בתחום הזה עשו לנגוע ולא נגע, ובדרך כלל לא נגעו. באותם מקרים חריגים שעשו את זה, הקהילות לא התערבו לעזור והרבה פעמים הבהירו. לכן, העיסוק בחפצים גנובים זה לא עיסוק שהיה בלתי ניתן לשליטה. ניתן היה לצמצם או לאסור בכלל את העיסוק בתחום הזה. והשאלה היא, למה השלטונות וגם למה הקהילות היהודיות עסקו בסלחנות לתחום הזה? עכשיו, כאן צריך לשאול מה באמת המעמד של חפץ שנגנוב, וזה גם קשור לשאלה למה יש חסר בשפה העברית לסוחר בחפץ גנוב. עכשיו, לפי החוק הגרמני, אם לפלוני היה מעיל והמעיל נגנב, המעיל נשאר הרכוש של אותו פלוני. גם אחרי 100 שנה, זה שלו, לא משנה לאן המקום התגלגל, אם הוא יכול למצוא את המעיל, להוכיח שזה שלו, הוא לוקח את זה בחזרה, ומי שמחזיק במעיל הוא, לפי החוק, גנב. לא משנה אם הוא פיזית לקח את זה מהבית של המסכן, נשאר בלי מעיל, או אם הוא קנה מהגנב, או קנה ממי שקנה מהגנב. מי שמחזיק במעיל הוא גנב, והמעיל הרכוש של האדון המסכן שגנבו ממנו. לפי החוק היהודי, ההלכה, יש מעמד שונה. לפי ההלכה, אדם שיש, עומד בבית ורואה שפתאום יש שיטפון, סחף את השדה שלו, והשיטפון הזה שטף את העגלה שלו, או את הצריף שלו, כל חפץ שלו, והיהודי שרואה את האסון הזה, רואה את השיטפון וצועק, זה שלי, שלי, הצילו, הצילו, תעזרו לי.
מי שרואה את זה ונמצא קצת מרחק ויכול לתפוס את החפץ מהשיטפון, החפץ על פי הלכה של המוצא. למה? אנחנו אומרים שאדם שרואה שדבר שלו נשטף בנהר, הוא מתייאש. הוא אומר, אין לי סיכוי לראות את זה שוב, וכיוון שהוא מתייאש, הוא מפקיר את החפץ. הוא אומר, אני מבטר על הבעלות, אין לי סיכוי לראות את זה שוב. עכשיו, זה לא רק עניין של שיטפון. אם הדבר נגנב מאדם, והוא אומר, בחיים אני לא אראה את זה שוב, אין לי סיכוי לתפוס את זה, לקחת את זה בחזרה, אז זה הפקרה. כיוון שזו הפקרה, הוא מוותר על הבעלות, ומי שקונה מהגנב הוא לא בדיוק צדיק גדול, אפילו לא צדיק קטן, אבל הוא לא עבר על דין של קניית רכוש של הראשון. יש כאן עניין של ההפקרה. לדוגמה, זה דומה לאוניברסיטאות. אנחנו מושפעים מחוק הגרמני, ולכן אם מישהו שהוא גונב מעילים או יהלומים יוצא לתרום לאוניברסיטאות, אז לא ירצו לקבל את התרומה. אנשים שיש להם פרוטקציות, מקבלים זיכיון על פי חברות עם השלטונות, או שמוכרים דברים במחירים מופקעים, תרופות ב-$100,000 לחודש, אם הוא בא עם הבעל, חברת התרופות בא לאוניברסיטה ונותן תרומה, זה בסדר, יפה מאוד. למרות שאת הכסף שלו הוא בא בדרכים הרבה יותר פסולות ממי שגנב שעון. הוא גנב את גונבים את כל הכסף של האנשים בשביל תרופה שיש להם עליו פטנט. אז עכשיו, כל חברה עם מה שהיא רואה כפסולה ומה שהיא רואה ככשרה. בחברה היהודית אמרו, יש דין ייאוש, אדם התייאש, זה לא יפה, אבל התייאש. בחוק הלא יהודי, בדיוק ההפך, החוק הגרמני, לגבי חוק הפולני הקדום קשה יותר לדעת, אבל חוק הגרמני, רכוש זה רכוש, זה נשאר. מצאו בכל מערכת משפטית מקום ביניים ופתרון. החוק הגרמני השתנה, משום שאי אפשר לעבוד ככה, שלנצח חפץ הוא של הבעל הראשון, אי אפשר לעשות מסחר. לכן קבעו, כפי שבולסלב הזכיר, שאם אדם מזהה את החפץ שלו, הוא צריך לפצות את מי שמחזיק בחפץ, גם אם בעצם לא צריך לפצות. ואילו בחברה היהודית הגיעו לפשרה שמי שמחזיק בחפץ צריך לקבל את הפיצוי ולא יכול להגיד, היה ייאוש. הוא בכל זאת צריך להחזיר אם הוא מקבל פיצוי של ההוצאות. אז ראשית כל, בחברה היהודית לא ראו בעיה משפטית כל כך גדולה בעיסוק בחפצים גנובים, ושנית, לכולם היה ברור שהמסחר ביד שנייה, הלוואות בריבית, זה הכרחי לחברה. לעניים, והם הרוב של החברה, אין דרך אחרת להשיג חפצים בזול או לקבל הלוואות. אין, החברה לא יכולה להתקיים בלי העבודה המאוד לא מכובדת שמלווים וסוחרים עם חפצים לא יפים. ולכן, לאסור את המסחר הזה ובזה לפגוע במסחר בחפצים גנובים, זה לא שווה הנזק החברתי הגדול שסגירת מפלט לעניים להשיג מימון בשעת הצורך. שלא לדבר על כך שלעיתים קרובות כשחפץ נגנב ולא היו תמימים, אם זה היה משהו באמת חשוב, אז המסכן שנגנב ממנו החפץ,
היה פונה ליהודים ואומר, שמע, תשאלו ביניכם, תגלו מי מחזיק בחפץ הגנוב, אני אפדה את זה, אני אשלם את ההוצאות, אבל אני רוצה את זה בחזרה, וזה עבד. זה עבד לא רק אצל היהודים, זה כל מקום שיש מסחר בחפצים גנובים. הסוחר הגדול ביותר באנגליה בחפצים גנובים היה לא יהודי, והוא החזיק מעמד הרבה שנים, משום שדאג של האצילים שגנבו מהם חפצים, הוא מצא את הגנב והחזיר. כמובן, עבור תשלום קטן. האם פולי הייתה יחידה בזו? לא. זה היה ככה בכל העולם האשכנזי. זה לא מופיע כתחום יהודי בעולם הספרדי. לא משום שהייתה מערכת הלכתית כל כך שונה, אלא שבעולם הספרדי יהודים עסקו פחות בהלוואות על פקדונות ובגדים וחפצים יד שנייה. אבל בכל העולם האשכנזי זה מופיע בגרמניה, בוהמיה, מורביה, איטליה. ומה שכן שונה זה שבפולין המספרים שונים. בערך בשנת 1600, אני שם לב לזמן, בערך 600 מספר היהודים בפולין היה שווה לכל היהודים האשכנזים מחוץ לפולין, פולין-ליטא. אחרי 1600 זה רק עולה ועולה במזרח. אחרי 1600 המספרים עולים מהר מאוד, ואם יש הרבה יהודים, יש הרבה סוחרים בחפצים גנובים. לכן הסדר גודל בפולין היה שונה לגמרי. ושנית, כפי שחנה זרמסקה ציינה במאמר החשוב שלה, בפולין זה היה כל כך ידוע וכל כך מוכר, ודיברו על זה, ודיברו על פתרונות, וקבעו שיש זכות לעשות חיפושים בבתים של יהודים כדי למצוא חפצים גנובים. המודעות והמרכזיות של התופעה בפולין היה יותר גדול מאשר במקומות אחרים. תופעה כללית, תופעה עם סיבות, תפקידים חברתיים, ואם חלק גדול מהמחקר הולך על חקר הסוחרים הגדולים, הבנקאים היהודים, האנשים שתפסו מקום מרכזי בחברה, דווקא המשפטים על סוחרים כאלה של חפצים גנובים, זה נותן לנו להבין את העולם הכלכלי של הרוב היהודי הדומם. תודה.